מוסה מוציא את הכדור לגיא דיין, הכניס כדור פנימה, הנה עומרי אלטמן אומר תודה, וזה 1-0 להפועל פתח תקווה. בדקה 41 ההגנה של הפועל אקו לא הצליחה להסתדר עם הכדור הפשוט הזה. הכדור עומק מגיע לעומרי אלטמן, אומר יפה תודה, ומול דודו גורש לא מתקשה להעלות את הפועל פתח תקווה ל-1-0.